אביתר, שלחתי לך את הסיסטם דיזיין של הפיצ'ר החדש, אני צריך שתאשר זריז, אני צריך להתקדם. מה? מתי שלחת לי? לפני יומיים. אז איך לא ראיתי? איפה שלחת את זה? במייל שלחתי. איפה, במייל? במייל, כן. נו בסדר, פה בחברה לא משתמשים במייל לדברים כאלה, ברקון, יש צ'אנל בסלק לפרודקט, ושם אנחנו שולחים את הסיסטם דיזיין, לא במייל. טוב, בסדר, אני שולח לך בסלק גם את זה, וגם ראיתי איזה 50-60 באגים כמובן, כי אתם חבורה של פגים, אז אני שולח לך גם שם בסלק. לא, את הבאגים זה בג'ירה, לא בסלק. טוב, שולח בג'ירה את הבאגים, אביתר, וגם אני שולח את התוכנית העבודה של הספרינט הקרוב ביחד. לא, זה במאנדי. אביתר! ברקוני, פתאום אני קולטת שלא עשיתי לך סיבוב במשרד, איזה פדיחה? בסדר. יאללה, בוא, תכיר את כולם, בוא. פה יש לי מחבר'ה של ה-R&D. דממה, אני אעשה לך את הסיור. פה זה ה-R&D, זה היה המקום שמקבלים בו את המשכורות הכי גבוהות, מבקשים הם לוותר על החיים שלהם, והם כל שנה מחפשים מקום אחר, שייתן להם יותר כסף, יותר תנאים ופחות עבודה. מתקדמים. כאן זה סיילס ומרקטינג, הם בגדול מוכרים פיצ'רים לא קיימים, וברגע שסוגרים עסקה, המפתחים שראינו מקודם, הפגים, צריכים לפתח הכל תוך שבועיים. כאן זה DevOps. תורידי נחליים, אסור שיתלכלך פה. אם רוצים לדבר איתם לוקחים מספר, הם עונים לפניות בין השעות 2:45 ל-2:45. כאן זה Customer Success, ברוכה הבאה. וכאן מגיעים כל הג'וניורים הפגים שאין להם ניסיון, עובדים בפארק איזה 2-3, עד שמעבירים אותם למשהו יותר נורמלי. כאן מאחוריי זה המנכ"ל, משלמים לו מלא כסף כדי לדבר ברמות כוסית, בגדול. כאן יושבת המזכירה. מנהלת אדמיניסטרטיבית. כן, ואת באמת מנהלת משאבי אנוש. אפשר לחשוב איזה משאב, מינימום גז טבעי. חבורה של פגים שחצי יום מתלבטים מה לאכול בצהריים, ואחרי זה מתחרטים על מה שהם לקחו. משאבי אנוש. זאת המזכירה, בקיצור. פה זה מחלקת IT, הם מחברים כבלים למכשירים, לא יודע מה הם עושים, האמת. כאן זה HR, את מכירה בטח. שירי וגלית פה סיימו תואר שלי בפסיכולוגיה בהסתיינות יתרה, ועכשיו הן מפיקות אירועים. אפשר להתקדם. כאן נמצאים הדיזיינרים, כאן נמצאת אלה המוכשרת שחלמה לפתח משחקים לילדים עם קשיים התפתחותיים, סיימה 4 שנים בבצלאל, והיא כבר שבועיים מעצבת את הכפתור של התפריט הראשי ובודקת איזה צבע יהיה הכי אינגייג'י. בהצלחה, אלה. אגב, שמנת נייבי, עובד מדהים. הגענו לפרודקט, הם בגדול הנמסיס של R&D פחות או יותר. תגידי, מעיין, את יכולה בבקשה ללכת לקנות לי מסטיק בצורת אריה דרעי? יופי, הבנת את הקונספט של פרודקט, הם מבקשים כל מה שבלתי אפשרי. בואי נתקדם. טוב, אלה פייננס, הם אלה שמאשרים את כל